החיים מבולגנים, אבל ניקוי השואב לא צריך להיות סיפור. יש כאלה שצריכים לרוקן ולנקות את הלכלוך בשואב שלהם בצורה מסורבלת ולא נעימה. תכירו את הנרי קוויק. בזכות מערכת הפילטר פוד החכמה של הנרי קוויק, ריקון האבק אסתטי יותר, התכולה גדולה יותר והניקוי עוצמתי יותר. הסוללה הנשלפת שלו מעניקה כוח למנוע דיגיטלי עוצמתי ולמברשת רצפה מהירה לקבלת תוצאות ניקוי אולטימטיביות. להנרי כוח יניקה עוצמתי שמרים, לוחד ודוחס את האבק בתוך הפוד ומייצר תמיד יותר מקום ללכלוך, כך שאנחנו שואבים יותר ומרוקנים פחות. עם ההנרי קוויק אין יותר פילטרים ומכלים מלוכלכים לנקות. הפוד הוא הפילטר, כך שעם כל פוד חדש חזרתם לתוצאות אולטימטיביות מחדש. פשוט מחליפים לפוד חדש. זה קל, מהיר וללא בלגן. הנרי קוויק, בלי אבק, בלי ברדק.